קודם כל, רבינוביץ' היה נושא אצל אבא שלי לפברגן, איזה אלברט ירוב, כן? היה בכפר. אז הם היו עושים, ואז אני זוכר, היו מדברים. הבן אמר לי, כך הוא הביא לי ספר. בוא נשים את הבישגארט, אבל אני כבר לא מכיר את הבישגארט. תתנו לי, מה? ואז הוא אומר לי, תגיד את מה שכתוב על הספר. אני אומר לכם את האמת, היה כתוב על הספר, יחי אדוני למורה, היה כתוב. לא יודע מה אומר לי, אני לא יודע מה. אני אומר לכם את האמת, כולנו משיחים, זה שטויות, מה אנחנו עובדים על עצמי. הרב נמצא, הרב עוזר לנו, הרב, מה זה שאנחנו, גם כשהרב היה, אנחנו זכינו לדיבוע ברב, ידענו מה, היה לנו חושי את זה. הרב פה, הרב איתנו. ואני אומר, ואני כותב לרב במכתב, תשמעו, אני קיבלתי תשובה, ומאז יש לי, אני כותב לרב, והרב אומר, אתם לא תאמינו איזה תשובות אני מקבל, אתם לא תאמינו, שמי שבפעם הראשונה שרצתי, שעה 3 בלילה, גם חב"ד התערפו עליי. ואז קראתי למני, אומרת, התעברתי אצל אבא שלי, מה מכן, נסעתי לפה, לקחתי את הזמן שלך מני, אני כותב לרב, כבוד הרב, זה כבד עליי, כל המקרה, כולל חב"ד, אני רוצה לעזוב את זה, תדע, ואיתי פה רגע בבור, כי היה בסיפור לי במקווה, אני עוזב. ואני מכניס את המכתב ב3 בלילה, אני אפילו לא יודע מה רגע ענה לי, אני פותח, אני בא לה, אני רוצה, זה נראה טוב, זה נראה טוב. אבא שלי שאל את זה לרב גולחובסקי, הוא אומר, אתה יודע מה כתוב פה? למטה כתוב לרב מאיר. למטה כתוב בעניין, פידס, נשים אז קויח, קויח זה הכלל חסידים, לא יחיישים הם, כי הרוב הדומם הוא רוב טוב, לא אין איזה קצת פרוצנט נראה וכותב, ולא מפחד, יהיה למעלה מחתת מכתב, ואפילו לרב מאיר לא יחיישן, ואני כותב לו במכתב, אבא שלי פוחד עליי, ואני רוצה לעזור, ואפילו לרב מאיר, ואני הבטחתי שיהיה בו עד הרבור, הבטחתי ישיבה, היה לי תקלות, אבל כל שנה, שם נסיים. התחלתי, לא היה לי כל היצור. באולם הזה, הרב, זה היה באולם הזה, הרב קטר פה מקום, היה, היה לדעת, 3 אנשים, זהו זה, רצו לקחת לי חזרה את המנדט. אני כל הזמן עושה ישיבות עירייה, אני עובד עליהן. יש פה את החברי עובדה לדלת, בעולם הזה. אני עולה לבמה, והרב קטן משפיע בכפר חב"ד. הוא אומר לי, הרב, מה קורה איתך? אני אומר לו, אין לי קואליציה, אין לי. הוא אומר לי, איך תכתוב לרב? זה היום 5 בלילה, אני נוסע משבת לירושלים, אני טובל, ואין לי אבא שלי. שהוא טוב שהיא מנותה. היה לו מעמוד בעד, דבריות. אני מראים טלפון הזה, זה אמור לי, בוא נקוד את זה, זה גם טוב, זה, זה. הוא אומר לי, זה בסדר גמור. אני כותב לרב, רב, מה עושים עם זה? אני כותב, תשמעו, לרב כותב, יום אחוי, יש החמי שיהיה ישוע מהר. יש לי את זה, איך עוד או שניים, או שור, יש לו אבא ליובה, אני אקור לו בשור. אני שוכן, בשבת אחרי המרק, אני אומר לאבא שלי, אבא, כתבתי לרב במכתב, הוא כותב, יום אחוי, יש החמי שיהיה. איש ריחל של כיסף, תהילה שבט. אני אומר לך, יהיה בסדר. אבא שלי אומר לי, עובד יש לך מישהי, זה מי ניסטר. אמרתי, אני הבנתי שזה מי תשרי. זה היה חובדה לטיבס. אני זימנתי כבר 4 ימים קודם בשבעה מועצה, צריך 10 ימים, אתה יודע. זה היה לטברי, בכל זאת. בקיצור, אני מבטיח לכם, זה מה שהיה. דקה לפני הישיבה מועצה, קורא לי חבר מועצה, נהיה רוב, והשאר היסטוריה, ומתחת לשולחן כולם רוצים לעבור אותי. מעל השולחן היה קואליציה מכירים. אני אומר את הדבר הזה כי אני מאמין באמונה שלמה, שהרבי שהשפיע כל כך הרבה על כלל ישראל, אין מצב שנהיה איזשהו הפסק. זה בטוח שהוא אומר לי, והוא עושה, ובאמת הוא עושה בלי להסתכל בלי שמאל, איזה ידע, איזה חסידות, הוא רוצה שיהיה טוב לכלל ישראל. הוא רוצה שהיהדות תמשיך ובצורה הכי טובה.